בואו נפתור את המשוואה המערכית הזו. אני כבר בוחר תוך כדי שאני מסתכל, רואה דברים שהם קצת קשים ותלמידים יכולים להתקל בהם. שוב חברים, ממש לא תצטרכו את זה בבחינות בגרות, מי שאקסטרני יכול לדלג על זה, אלא אם כן הוא רוצה סתם לנסות לפתור, אבל חלק גדול מכם, המורים עושים להם מבחנים ומכניסים את זה למבחנים, צריכים לדעת את זה. אז זו המשוואה, כתבתי פה את התשובה, מי שרוצה זה מינוס 3/4. מינוס 3/4, אז מי שרוצה שיפתור, שיזכור זה מינוס 3/4. בואו נראה, זה שורש שלישי של 4 בחזקת x, וזה שורש שישי, 6, של 0.125, צריך למצוא את x. אז שורש שלישי זה בעצם 4 בחזקת שליש. שורש שלישי זה 4 בחזקת שליש. אז במקום שורש עשיתי 4 בחזקת שליש, בזה בחזקת x. שווה, מה זה שורש שישי? בחזקת שישית. אז 0.125 בחזקת שישית. זוכרים, אנחנו רוצים לפתור, אנחנו רוצים שיהיה אותם בסיסים. אם יש לנו אותם בסיסים, אנחנו משווים בין החזקות. לא מוצא קשר, אבל בינתיים בואו נמשיך. 4 חזקה בחזקה, אז כופלים, נכון? זה 4 בחזקת שליש x. מה עושים? מספר קצת בעייתי הדבר הזה. מקדישים קצת מחשבה. אבל רגע, 0.125 זה בעצם 125 חלקי 1,000. 0.125 זה 125 חלקי 1,000, וזה בחזקת שישית. מתבונן טוב, 125 מהניסיון של החזקות שאנחנו מתאמנים עכשיו, אני יודע שזה 5 בחזקת 3, יופי, ו-1,000 זה באמת 10 בחזקת 3, אז שניהם בחזקת 3, בואו נתקדם. 4 בחזקת שליש x, זה אין לי מה לעשות אותו כרגע, 125 סיכמנו זה 5 בחזקת 3, ו-1,000 זה 10 בחזקת 3, וכל זה בחזקת שישית. 4 שליש x שווה. אם יש להם אותה חזקה, אני יכול לשים אותם יחד, 5 חלקי 10 בחזקת 3, במקום שכל אחד יהיה בחזקת 3 בחזקת 3, אפשר ככה. ולא לשכוח שזה בשישית. אתה בינתיים אין לי מה לעשות איתך, כי אני לא רואה עדיין משהו שמתקבל פה. חזקה בחזקה כופלים. 3 בחזקת 3 כפול שישית. כמה זה 3 כפול שישית? זה 3 חלקי 6? זה חצי. אז אני רושם 5 חלקי 10 בחזקת חצי. היי, רגע, זה דווקא אומר לי בחזקת חצי, זה מזכיר לי. 5 בחזקת חלקי 10, 5 חלקי 10 זה חצי. אז יש לי פה חצי בחזקת חצי. זה שליש x. אוקיי, מתחיל להסתדר. 4 חצי כבר מתחיל להיות כיוון. 4 זה 2 בחזקת 2. בחזקת שליש x. חצי, בשלב הזה אתם צריכים לדעת, זה 2 בחזקת מינוס 1. כן, זה 2 בחזקת 1. אם אני מרים אותו למעלה, או מוריד אותו למטה, אני הופך לו את הסימן של החזקה. אז 2 בחזקת 1 הופך להיות 2 בחזקת מינוס. בחזקת חצי. או, עכשיו יש לנו בסיסים. פה חזקה בחזקה כופלים. 2 כפול שליש x. 2 בחזקת 2 שליש x. שווה מינוס 1 כפול חצי, זה 2 בחזקת מינוס חצי. בסיסים זהים, אז משווים חזקות. 2 שליש x שווה מינוס חצי. אני יודע, כפול 3 נניח, אז זה יוצא 2x שווה מינוס 3 חלקי 2, לחלק ל-2, זה יוצא x, מינוס 3 חלקי 2 לחלק ל-2 זה מינוס 3 חלקי 4, כמו שאמרנו בהתחלה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.